מכירים את זה שמדברים איתכם אנגלית ואתם מבינים כמעט הכל, אבל אז כשאתם רוצים לומר משהו, המילים פשוט נתקעות לכם בפה, כאילו מישהו שם לכם ריצ'רץ' על הפה. אז שימו לב, זה דבר שבהחלט קורה וקורה הרבה. אז מה אפשר לעשות על מנת לצאת מהתקיעות הזאת? כי הרי מגיל קטן אנחנו מוקפים באנגלית, אם זה בסדרות, אם זה בבתי ספר שלמדנו את השפה, אז איך יכול להיות שלמרות כל השנים האלה שאני מוקף בשפה, אני עדיין לא מצליח להוציא אותה החוצה? אז נעים להכיר, מלי כהן, מאמנת לשפה האנגלית, מתכנתת תת מודע כבר יותר מ-20 שנה, מומחית לפריצת חסמים מנטליים, ואני שמחה להיות איתכם כאן ולתת היום טיפ שתוכלו לאמץ כבר היום. הטיפ הראשון שלי אליכם הוא לא לפחד לטעות. כן, כן, מותר לנו לטעות ברמה כזאת שאפילו תכננו שהפעולות שלכם והטעויות שלכם יהיו טעויות יזומות. הרי גם בעברית אתם טועים, יש הרבה אנשים שאומרים, אוקיי, אני אגיד לו במקום אני אגיד לו, ועדיין זה לא מה שחוסם אתכם מלדבר אנגלית, נכון? אז כאשר אתם מאפשרים לעצמכם לטעות, וכאשר אתם להפך, אתם אפילו יוזמים טעויות נפוצות, אתם כבר במקום אחר לגמרי. אתם שמים את עצמכם בליגה אחת מעבר לאחרים שעדיין עומדים במקום ותקועים. אז כן, תיצרו לעצמכם מצב שבו אתם מייצרים טעויות שהן אפילו טעויות יזומות, ואתם תראו, האדמה לא תיפול מתחת לרגליים שלכם. הכל בסדר. ורק מתוך המקום הזה שאתם יכולים לאפשר לעצמכם לטעות, משם אתם יכולים לגדול. אז שיהיה לכם שבוע מקסים, תתחילו ליישם את זה, ואני אשמח לראות אתכם בסרטון הבא.